What was once a prosperous and successful amulet shop was closed for unknown reasons. We managed to restore the site, but recently it was hacked and all kinds of things were changed. Will you be able to help us solve the puzzles that the hackers put into the site? What? מתרגשת לעשות לכם אנבוקסינג של קמע שהזמנתי מאתר שחברה שלי המליצה לי עליו. עכשיו תקשיבו, החברה הזאת לא עונה לי, מאתמול הפסיקה לענות לי להודעות, אבל בסדר, לא חשוב עכשיו. קיצור, אתם חייבים לראות את השלמות הזאת. זה קמע שעומד להביא לי פרנסה. אימאלה! אני חייבת להראות לכם אותו עליי. וואו, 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 וואו. אני שמה אותו עליי וחוזרת. תקשיבו, מה זאת השלמות הזאת? טוב, אני כבר מדמיינת את זה בראש עם מלא האוטפיטים, וזה גם מתאים לי עכשיו. טוב, עד כאן האוטפיט המושלם הזה, ואני אעדכן לגבי החברה. תודה שצפיתם. ביי. טוב, תקשיבו, תראו את הלוק המושלם שיצא לי היום, והשרשרת אימא לסופר מוסיפה לה, אני אחרי אימון. טוב, תקשיבו, תראו את הלוק המושלם שיצא לי היום, והשרשרת אימא לסופר מוסיפה לה, אני אחרי אימון. טוב, תקשיבו, תראו את הלוק המושלם שיצא לי היום, והשרשרת אימא לסופר. סטורי טיים על חלום קריפי שהיה לי בזמן שאני מתארגנת ליציאה עם חברות. אני מתאבדת אם לעשות גולגול או פזור, אבל בוא נעשה את האיפור קודם ואחר כך נראה מה מתאים. אז ככה, אז תקשיב, אני חלמתי חלום גם הבוקר בלילה, משהו הזוי. אני רצה ברחוב ורודף אחריי ילד רכוב על גמל. No, puffin, mi evest. Shuya next, Achishmon, my minute, Lisa Shadow that the word. No, puffin, mi evest. Shuya next, Achishmon, my minute, Lisa Shadow that the word. No, puffin, mi evest. Shuya next, Achishmon, my minute, Lisa Shadow that the word. No, puffin, mi evest. Shuya next, Achishmon, my minute, Lisa Shadow that the word. No, puffin, mi evest.
שהוא יבנה רגע, שנייה. אימא'לה. אני חוזרת עכשיו מאמא של טליה, חברה שלי, שנותק איתה קשר כבר מלפני חודש. היא הודיעה לי שבעצם היא קיבלה את המכתב שקיבלתי גם הבוקר. במכתב כתוב hours. יש לי פה מישהו בחדר. הוא נמצא פה בחדר. אני לא יודעת מה לעשות. טוב, אני פותחת את המצלמה עכשיו, כי אני כבר לא יכולה יותר, אני מפחדת שמשהו יקרה, ואם משהו יקרה אני רוצה שזה יהיה מתועד. טוב, אני פותחת את המצלמה עכשיו, כי אני כבר לא יכולה יותר, אני מפחדת שמשהו יקרה, ואם משהו יקרה אני רוצה שזה יהיה מתועד.